שלום, אני ליהי קרביץ, אני בעלת ערוץ מטבח בקלי קלות. הערוץ היחידי המקורי בשם מטבח בקלי קלות. יירשמו חינם לערוץ שלי ותוכלו ליהנות מסרטונים מעולים שגם אתם תוכלו להכין. אז מטבח בקלי קלות עומד לשירותכם. נסו ותהנו. חם מהסיר, מרק עגבניות עם ירקות, תוספת של אורז, מרק מאוד טעים, מסביע, שהוא גם פרווה, גם צמחוני, גם טבעוני, מאוד בריא וקל להכנה, שכל אחד יכול להכין בקלי קלות. נסו ותהנו, בתיאבון. שלום לכולם, ברוכים הבאים שוב למטבח בקלי קלות. אני ליהי קרביץ, והיום אנחנו נכין מרק עגבניות שמתאים כמובן לחורף הקר שלנו, וגם אפשר בקיץ לשתות אותו. משהו מהיר, ככה מחמם, אפשר להוסיף גם אורז. אם יש לכם עוד ירקות שאתם אוהבים אז תוסיפו. אז כך, יש לי כאן שני גזרים, שני בצלים ושני ככה ענפי סלרי שרחצתי. את הבצלים שלנו לחצי אני חותכת, ולאחר מכן לפרוסות, ולקוביות. אני מסיימת עם הבצל ואני עוברת לגזר. עכשיו הגזר זה קשה, אז בזהירות, אם יש ילדים שחותכים. גם לקוביות קטנות בערך כמו הקוביות של הבצל, וכעת לקוביות. אני אסיים עם הגזר שלנו, נעבור לסלרי רחוץ. בדרך כלל כאן יש בוץ, אז לנקות את זה. אפשר גם לחתוך לחצי וגם כך לקוביות עדינות וקטנות. אז אני אסיים כאן ועוד מעט נמשיך. סיימתי לחתוך את כל הירקות. עכשיו מה שאני עושה, אני הולכת ומחממת לי סיר על הגז, סיר שמתאים למרק כמובן, על הגז. הסיר שלי חם כרגע, אני שמה שמן חמניות או קנולה ככף אחת, שמן זית גם ככף אחת, ואני מתגנת את הירקות בערך 5-6 דקות עד שהם יותר רכים, אז לפי הצורך. מערבבים כמובן מדי פעם, אני לא רוצה צבע זוב, אלא שהם יהיו יותר ככה שקופים ורקים. מערבב היטב שהכל יבוא במגע עם השמן והחום. זהו, אז בעצם אנחנו לא צריכים השכמה, אלא רק ריכוך הירקות. בינתיים אני מכינה לי 3-4 עגבניות, ככה בינוניות, אני אקצוץ אותן, ועגבניות חתוכות דק, 400 גרם. עכשיו, למי שאין את העגבניות האלה בקופסה, אז משהו כמו כ-8 עגבניות עכשיו לקצות. מה שאני עושה, יש לי כאלה עגבניות בארון, יש לי כאלה עגבניות תמיד בארון, זמינות, ואני חושבת שזה הכי משתלם מבחינה, מכל הבחינות, גם זמין, וגם זה לא מרכיב. ואם אתם רוצים להכין כל מיני מאכלים, עופות, בשר, עם רטבים, מרקים, תבשילים,
תמיד יש לי זמין ואני גם לא צריכה לקצוץ עגבניות. אז לפי דעתי רצוי להחזיק, אני כל פעם מחדשת את המלאי שלי, יש להשיג בכל סופר, כדאי לכם, לפי דעתי זה יותר משתלם. אז העגבניות שלי אני קוצצת אותם, אני אסיים פה ונמשיך עם הירקות שמתגנים להם. לאחר שהירקות כבר יותר רכים, אני עכשיו מוסיפה את העגבניות ואני אתן לזה כך כשתי דקות, מדי פעם לערבב. בינתיים תכינו קומקום עם מים חמים, מים רותחים או מהבר שלכם. מי שרוצה שאין שום, כמובן מוזמן להוסיף לפני העגבניות, ככה שאין שום קטושה. אפשר גם להוסיף קישו אחד קטן, קצוץ גם לקוביות קטנות. בצורה הזו לחתוך את כל הקישו שלנו. אם יש פגמים להוציא. את הקישו אפשר להוסיף ככה 10 דקות לפני תום בישול המרק שלנו, שהוא יישאר שלם ולא מפורק. לאחר כשתי דקות עכשיו אני אוסיף תבלינים. אז כך, מה שאתם אוהבים, אני שמה פפריקה מתוקה, כפית 2 או לפי הטעם, מעט של כורכום לטעם ובריאות, מאוד בריא, משהו כמו רבע כפית, מעט של קינמון, מאוד טעים עם מרק של אורז, מי שלא אוהב שלא ישים. שמתי קורט, קצת, לא צריך הרבה, פלפל שחור, מלח עוד מעט אני אוסיף, אני מערבבת. עכשיו אני אוסיף את העגבניות החתוכות דק. אפשר למלא כאן מים ולהוסיף, כדי שיש לנו כאן חומר מהעגבניות, חבל לזרוק. עכשיו אני אוסיף את המים החמים, מים רותחים. בערך 3/4 סיר מהגובה. אני מערבבת. צריך לאזן את זה כי יש פה חומציות מהעגבניות, מכל הדברים, אז אפשר להוסיף סוכר, איזה כפית. מי שרוצה שיש לו תחליף אחר, אז אפשר להוסיף. אני מאזנת עם כפית אחת של סוכר. עוד אני, מה שאני אוהבת להוסיף, מרק בטעם עוף, כי זה פרווה. אני אוסיף קודם את האבקה, כפית 2, 3 כפיות, אפשר גם 4, ולטעום לפני שמוסיפים גם מלח, אם יש צורך. תמיד יש צורך, כי זה בסך הכל 4 כפיות של אבקת מרק. אני מביאה את זה לידי רתיחה. אני אבשל את זה
ייקח כ-5 דקות, ולאחר מכן אני מכינה לי גם אורז פרסי או בסמטי, ואני מוסיפה כדי להסמיך את המרק, אבל לא הרבה, לא צריך הרבה. אז זהו, ניתן לזה ככה איזה רתיחה, ולאחר מכן נמשיך. לאחר כ-5 דקות בערך, עכשיו אני מוסיפה כוס אחת של אורז, אמרתי או בסמטי או פרסי. אני מוסיפה לי כאן אורז בסמטי, זה מה שיש לי. ניקיתי אותו וסיננתי, לא יותר מדי כי יש פה נוזלים, אז לא אכפת לי שיהיו כאן נוזלים, העיקר שהוא נקי ללא חרקים, ללא אבנים. את הכל הוריד. עכשיו, מכיוון שטעמתי וחסר לי מלח, אז אני מוסיפה לי מלח לפי הצורך. אני אוסיף כאן עוד חצי כפית. מי שרוצה להוסיף תפוחי אדמה קטנים, בטטות, יכול להוסיף עכשיו. אני מוסיפה גם את הקישור. עכשיו אפשר לחזק טעמים של עגבניות, אם אתם מוסיפים ככה רכז עגבניות. נלך על איזה כף. זהו, עכשיו מה שאני עושה בעצם זה מחכה שהאורז יהיה מוכן, תואמת שהכל מאוזן כמובן, והמרק יהיה מוכן. אז לערבב מדי פעם שהאורז לא יישרף בתחתית הסיר. זהו, אתם יכולים אחר כך להגיש את זה עם קרוטונים, שקדי מרק, כל מיני דברים, אפילו עם לחם קלוי, לאכול את זה. וזהו, אז נחכה לזה שזה מוכן ונגיש. חם מהסיר, מרק עגבניות עם ירקות, תוספת של אורז, מרק מאוד טעים, מסביע, שהוא גם פרווה, גם צמחוני, גם טבעוני, מאוד בריא וקל להכנה, שכל אחד יכול להכין בקלי קלות. נסו ותהנו בתיאבון.